ואז דף נה אנחנו מתחילים שש שורות מסוף העמוד הקודם. הגמרא מתייחסת למה שכתוב במשנה שאף על פי שאמרו בתולה גובה 200 ועל מנה מנה אם רצה להוסיף אפילו 100 מנה יוסיף. ומה כתוב? יוסיף. רצה לכתוב לא קטן אלא רצה להוסיף. זה מחדד לנו ומדגיש לנו שאם הוא כותב תוספת של עוד כסף זה נהיה גם כן שם כתובה, זה לא סתם חוב בעלמה שהוא חייב לה. מסייע לי לרב אייבו אמר רביאנאי, דמר רבייבו אמר רביאנאי, תנאי כתובה ככתובה דמי. למען נפקא מינא אומרת הגמרא 14 נפקא מינות, למוכרת ולמוכלת. אדם שמוכרת, סליחה, אישה שמוכרת או מוכלת את הכתובה שלה, אז היא מכרה או מכלה את הכל. לא אומרים, התכוונה רק להמון המותיים ולא לתוספת, אלא הכל. למורדת. בפרק שלנו, לקמון, כתוב שאישה שמורדת על בעלה, מורידים לה כל שבוע איזה סכום. עד מתי מורידים לה? לא? עד כנגד הכתובה. ואם יש תוספת, הוא מוריד גם כנגד התוספת. ולא אומרים, לא, זה מתנה אחרת. ולפוגמת. יש לנו משנה לקמון, שאישה שבאה ואומרת לבעלה, תביא לי כתובה. נכון, שילמת לי חלק קטן, היא פוגמת את הכתובה. אבל את השאר לא שילמת, ובעלה אומר שילמתי הכל, אז היא צריכה להישבע. אז גם פה, אם הוא אומר קיבלת את כל הכתובה, כולל התוספת, והיא מודה על משהו, היא צריכה להישבע גם על התוספת. תוספות אומרים שאם היא טבעה את המונה ומאתיים ושאירה את התוספת, זאת אומרים שהחידוש הוא שאפילו הכתובה בשטר אחד והתוספת בשטר אחר, היא נקראת שהיא פוגמת את הכתובה. לטובעת, מה זה טובעת? חכמים אמרו שטובעת כתובתה בבית דין אין לה מזונות. אז אם היא טובעת את התוספת גם כן אין לה מזונות. ולא עוברת על דת. שאנחנו נראה לכמון שהיא מפסידה את הכתובה. אז מה היא מפסידה? גם את התוספת. אל תגיד, זה מתנה באלנה. לשבח. הכלל אומר שאישה שבאה לגבות את הכתובה, היא לא גובה, את... היא יכולה לגבות את זה ממשועבודים, אבל לא מהשבח שהנכסים השביחו לאחר מיטת האבא. אז גם את התוספת היא לא גובה מהשבח. לשבוע, כל מיני עניינים ששייכים שבועה על כתובה, מה כגון הנפרעת שלו בפניו. עוד דוגמה, אין אחד מעידה שהיא פרועה, וזאת שנפרעת ממישועבודים, וזאת שנפרעת מאתומים. כל אלה צריכים שבועה, גם על התוספת היא צריכה שבועה. ולמרות שזה כבר כולל את מה שאמרנו למעלה פוגמת, אבל רצינו גם למעלה לחדד לעניין פוגמת, שזה חלק מהכתובה. ולשוויס, למרות שהשביעית משמטת את כל החובות, כתובה היא לא משמטת, וגם תוספת לא. הוא לכותב כל נכסיו לבניו, והוא ייחד לאשתו איזה קרקע, לגבות ממנה, והיא שווה פחות מהכתובה, אז היא מחלה על הכל. כולל התוספת. לגבות מן הקרקע, כתובה גובים רק מהקרקע ורק מהזיבורית. אז זה לגבות מן הקרקע או מן הזיבורית. ועוד הלכה, וכל זמן שהיא בבית אביה. בעיקרון הוא התחייב לאלמנה שהוא נותן לה מזונות כל ימי מיגר מלותך בביתי. אם היא גרה בבית בעלה והיא אוכלת מזונות, אז החוב של הכתובה נשאר. אבל אם היא, היא החליטה שהיא לא רוצה לגור בבית בעלה, היא רוצה לגור בבית אביה. והיא לא צריכה יזמו, ית, מזונות. אז היתומים לא שלחו לה שום דבר. במשך השנים, והיא לא תובעת כתובה. אם עברו 25 שנה והיא לא תבעה, היא מכלה על הכתובה. אז זה כולל גם כן תוספת. ולכתובת בנין דכרין, הבנין דכרין יורשים את התוספת של הכתובה. איתמה כתובת בנין דכרין, ומבדיסי עמרא לא טרפה ממשעבדיה. למה? ירתונתנא זה בגדה של ירושה, מה שאבא השאיר, לא מפשע לא מלקוחות. בני מטה מכס יאמרי תעפה ממשעבודל למה יסבונטנא זה לשון של מתנה ומתנה גובים ממשעבודים ואילכסל לא תעפה ממשעבדל למה ירתונטנא אומרת הגמרא מטלטלה וישנאו בעיניי אדם שייחד לכתובת אשתו מטלטלים אמר לה את תגבי מהמכונית הזאת מהמטלטלים האלה והיא באה לגבות, היא גובה בלא שבועה. אבל אם לשנא בעיניו, למשל הם עבדו כבר, והיא באה לגבות כתובה. פומבדית עמרה בלא שבועה. למה? כיוון שאני לא חושש, אולי הוא ידפיס לה דברים אחרים. הוא ידפיס לה את המטלטלים האלה. אם הם עבדו, אז כל שאר הנכסים אחרים לכתובה, בני מותם מכסיה עמרה כן בשבועה. וילכסה בלא שבועה. ייחד להערה. בארבו מצר נועד. הוא יחד לקרקע והוא סימן את ארבעת הגבולות של השדה. אז היא גובה בלא שבועה. אבל אם זה רק בחד מצרה, אז זה לא סמיכות דעת גמורה. אז אני כן חושש. אז פומדיס יאמר בלא שבועה, כי סוף סוף הוא יחד לקרקע. בנימא תמכס יאמר בשבועה, כי אולי הוא ידפיס לה גם האות. ואילכסה בלא שבועה. אמר לעדים כתבו וחיתמו והוו לי אדם אומר לעדים לכו תכתבו שטר ותכתבו ותיתנו לפלוני שטר על השדה שלי נותן לו לא מתנה קנו מיני, אם עשו קניין אז גמרנו לא צריך עם לוחי בי לא צריך ללכת להתייעץ איתו אם הוא עדיין רוצה שהם ילכו ויכתבו אלא הם הולכים וכותבים לא קנו מיני, פומבדיס אמרה לא צריך עם לוחי בי בני אמת המכסי אמרה צריך עם לוחי בי והלכתה צריך עם לוחי בי רן מביא כאן בשם הרייבד שדווקא כגון שאמר להם בשעת האירוסין כתבו לה בשעת נישואין אז הוא בעצם מגלה בדעתו שהוא לא רוצה שיכתבו עכשיו לכן צריכים להימלך בו אבל באומר לכתוב לה מעטה הם צריכים להימלך בו כי אם דאילו חזר בו הוא רץ אצלם והיה מודיע להם שהוא חזר בו ואם הוא לא בא והודיע שהוא חזר בו הם יכולים ללכת ולכתוב רב לוזו לא בן עזריה. רב לוזו לא בן עזריה אומר שאת התוספת היא גובה רק מן הנישואין שלא כתב לה אלא על מנת לקונסה. התמרה ורבי נתן, אחד אמר הלכה כרב לוזו לא בן עזריה, וחד אמר אין הלכה כרב לוזו לא בן עזריה. לכאורה, מה המחלוקת? האם הולכים אחר אומדנה או לא? תסתיים דרבי נתן הוא דאמר הלכה כרב לוזו לא בן עזריה, שהולכים אחר אומדנה, למה? דשמינא ליה לרבי נתן דאזיד בתר אומדנה. איפה? דאמר רבי נתן הלכה במסוכן ובתרומת מעשר של דמי. תרומת מסוכן, הכוונה, אם היה בן אדם שהיה מפרש בים, או יוצא בשיירה. טוב, מלווים אותו, והוא צועק להם, תכתבו גט לאשתי. והוא לא אמר, תנו. אז ודאי שמה התכוון, תכתבו ותתנו. רק בגלל הלחץ של הזמן, הוא היה בהול והוא לא אמר. בא רב שמעון זורי, הוא אומר, לא רק מפרש. ויוצא בשיירה אלא גם כן מסוכן, אדם שהוא מסוכן וחולה ונוטה למות, הוא אומר כתבו גט לאשתי, הוא מתכוון שיכתבו ויתנו, כי זה האומדן דעת. רבי נתן פוסק כמוהו. תרומת מעשו של דמי, הכוונה, אדם שקנה דמי, ומדרבנן הוא צריך לתרום תרומה, מדאורייתא הוא פטור, כי רוב עמי הארץ מעשרים. הוא תרם תרומה והיא נפלה בחזרה לתוך הדמי. ואין פה פי מאה לבטל את זה. אז... הולכים ושואלים את טעם הארץ האם הפירות שלך הרמתם הם תרומה? אם הוא אומר שהוא הרים הוא סומך על זה. למה הואיל ומדי רבננו המנו רבנן במקום בסיידה אם אין תקנה אחרת. אז בכל אופן רואים שרבי נתן הולך בתר ומדינה אז כנראה הוא פסק הלכה כרב לא זו בן עזריה אז הוא אומר שאת מה ורב לא אזיל בתר ומדינה בוא אני אראה לך שכן. והוא התמר מתנת שכיב מרע שכתוב בקניין שכיב מרע שנותן מתנה, שכיב מרע כוונה אדם חולה שהולך למות. והוא אומר, אתה מחלק נכסים המתנות ניתנו רק במיטה, לא לפני חבר אבל מה קרה? מתנת שכיב מרע שכתוב בקניין מתנת שכיב מרע לא צריכה קניין בבי רב משמי לרב אמרי בישיבה של אור הרב היו אומרים משמו ארכבי אתרי ריכשה הוא נתן לו את המתנה הזאת, הוא הרכיב אותו השני כוחות, ריכשר, אז שמביא את הפסוק, רוכבי הרכש, אלה שרוכבים על איזה משהו, עם כוח, הוא נתן לשני כוחות. מה הכוונה שתי כוחות? מצד אחד, יש כאן קניין, זה כוח של מתנת בריא. אם האיש הזה יבריא ויעמוד מחוליו, הוא לא יכול להתחרט, כי הוא עשה קניין. זה הפלוס של מתנת בריא. ויש פה גם כן פלוס של מתנת שכיב מרע שאם זה למשל הלוואה והוא אומר תנו הלוואתי לפלוני זה דבר שאי אפשר להקנות בקניין אבל כצעד שכיב מרע זה תופס אז הוא נתן לו את שני הכוחות שני הכוחות ושמואל אמר לא ידענה מה ידון בה ובי רב משמי לרב רב אמר כבאת רי ריך שערי כמתנת בריא והרי כמתנת שכיב מרע הרי כמתנת בריא דאם אדוני יכול לחזור בו הרי כמתנת שחירים ראשיים, אמר הלוואתי לפלוני, הלוואתו לפלוני. ושמואל אמר, לא ידענה מה ידון בשם הלוג, אמר להקנותו אלא בשטר, ואין שטר אלא לאחר מיתה. או. Oh. אז מה רואים ברב שהולך אחר אומדן דעת, הוא בטח הוסיף קניין כדי לחזק את כוחו. אלא תרווי הוא גם רבי נתן וגם רב, אז לבתר אומדנה. מאן דאמר הלכה כי רב לא עוזר בן עזר ושפיר, זה מובן כי זה האומדן דעת, שהוא לא כתב כתובה אלא אמנת לקונסה. מאן דאמר אין הלכה, אוכרנם הוא בגלל דעת ההוא, למה? כי למה הוא כתב לתוספת לא בגלל הניסוי, אלא משום יקרו בדעת הוא בגלל הקרבת דעת שהייתה ביניהם, ואוי, ואלי ולדעתה. אז בעצם אין לנו ברור מה אמר רב ומה אמר רב נוסנין. יתיב רב חנין אקמא לרבי ינאי וקאמר הלכה כרב לאוזו בן עזריה. אז רבי ינאי לא הסכים, אמר לו פוק קריק רח ליברה תוציא תגיד את זה בחוץ. אין הלכה כרב לאוזו בן עזריה. אמר רבי צהוב הרב דיבי משום רבנו רש"י אומר שהכוונה לרב וטוסט אומר שהכוונה לרבי הלכה כרב לאוזו בן עזריו אמר רב נחמנו מר שמונה הלכה כרב לאוזו בן עזריו ורב נחמן דידי אמר אין הלכה כרב לאוזו בן עזריו ונאודו משמיה לרב נחמן הלכה כרב עזריו ואף אגב דלת רב נחמן ואמר כל דיינה כרב לאוזו בן עזריה אחי ואחי אפילו אחי הלכה כרב לאוזו בן עזריו הגמרא חכמי הש"ס נמנו וגמרו, והלכה למעשה כרבי אלעזר בן עזריה שלא כתב לה אלא על מנת לקונסה. עד כאן דף נ"ה